איזה יום מרגש! היום גייסתי לקוחותינו קופאית חדשה, בת העם האתיופי. אתיופים זה לא עם, זאת עדה, הם יהודים, כן? הם חלק מהעם היהודי. אתה לא נתת לי פשוט לסיים לדבר, אז לא ידעת מה אני מתכוונת להמשיך לומר. אוקיי, סליחה. אז אני אגיד את זה שוב. איזה יום מרגש! היום גייסתי לקוחותינו קופאית חדשה, בת העם האתיופי, שהוא לא עם, הוא עדה, והוא נמנה כחלק מהעם היהודי במדינת ישראל. סמרטוטים, כאן אנחנו כבר באזור הממתקים, אבל את יודעת מה? כל זה ממש ממש לא חשוב. כל הידע הזה הוא נרכש. המוטו שלי כמנהלת הוא לחייך את המשמרת. או כמו שאומרים אצלכם, זמבי דדב. כשהייתי בצבא, הייתי מפקדת של 2 חיילים בני העדה האתיופית, מקסימים, 2 באמת מקסימים, שכל הזמן היו אומרים לי משפט יפהפה באמהרית, שנשמע ככה, זמבי דדב, שזה חייך והחיים יחייכו אליך. זה סתם מתאפש לך יגח באמהרית. וואי וואי וואי, לאן הגעתי? מה שמייחד את הסופר שלנו זה שהוא רקמה אנושית אחת חיה. זה גדול. של בני אדם. זה גדול. בבקשה, מאחורייך נמצא העובד הכללי הכי טוב במזרח התיכון. תכירי את רמזי. נעים מאוד, אסתי. רמזי. רמזי? מה הייתה השאלה? שאלתי אם יפה בעיניך. מי? אסתי, הקופאית החדשה, היא יפה בעיניך? יפה. כן, מה? לא יודע, לא התרגשתי. גם אמא שלי יפה. גם סבתא. גם אתה יפה. כולם יפים, מה? על הראש שהתרגשתי או משהו? לא, נכון? הוא בדרך כלל ממש, הוא מדבר, את יודעת שיכול להיות שיש חג אצלהם שהוא לא יכול אולי... חזי, איזה חג יש אצל הבני דודים היום? מנהל טוב חייב להקפיד שלא יהיו לו יותר מדי עובדים מאותו סוג. לגוון, תמיד, כמה שאפשר. ואם אפשר, אחד מכל אחד. מה יכול לקרות? פתאום יש להם חג. הסופר מושבת, ומה תגיד ללקוחות? סליחה, הסופר סגור היום כי עובדים שלי יורים עכשיו באוויר באיזה כפר. לא ידעתי, אתה איש של שוקולד. לא, זה חרובים. זה רק נראה כמו. לא, קופאית. נדלקת אותה? שנתרי, אלה בין דברים האלו. אני מסתכל על מכלול הסופר. ובמקרה גם אסתי בזווית של המכלול. חזי גם במכלול. זה אומר שאני מאוהב גם בחזי? לא. לא, אבל אם. האם כשאני מביט באסתי, אני שומע כינורות? אולי. האם כשהיא עוברת לידי, אני אפילו לא שומע את הקריזה מרוב דפיקות לב? ניתן לומר. אבל מכאן ועד להיות מאוהב, בחייך. בכלל לא בכיוון, אנטולי. אני אפילו לא שמתי לב שהיא פה עד שבאת. אז למה מתמחר יד שלך 1000 פעם, מכלול. כבר שנים, ההורים רוצים שאני אביא קלה הביתה. אבל זה לא כזה פשוט. כי מי שתהיה עם רמזי עבד רמזי, היא צריכה להבין שלא משנה מה, היא תמיד תהיה במקום השני. סליחה, השלישי. סליחה, לא, רביעי. במקום הראשון זה הסופר כמובן. במקום השני זה הלקוחות של הסופר. ושלישי? הסניף בנצל סירני. אני כונן שם. מי שביישן לא אוכל את הסוס. מה? ברוסית זה נשמע יותר טוב. נו רמזי, אי אפשר ככה חונק אהבה. אתם ישראלים כמו שנטי בנטי, כמו דוב פנדה. אנטולי, אין לחץ, באמת. מה שיהיה יהיה. מה שיהיה יהיה, רמזי? זה חייב תוקף אותה מהר, כמו נמר. ככה מחזר אותה טוב טוב. כי אם לא מה, בא חבר הכי טוב שלך, סטס פטושקין, לוקח אותה, עושה לה תאומים יפים ואולגה, אחר כך משקר לך, אומר לך, אני לא ידעתי, אתה רוצה מרינה, אני אמרתי לו, בנובי גוד אני רוצה. אני לא כל כך יודע כיצד
לגשת, אתה יודע, ולהתחיל... אני יכול לגלות לך סוד אולי? אז ככה ש... אני... מה זה אף פעם לא יהיה עם בחורה, רמזי? שקט, שבלתו נו לי, בסדר, בסדר, רמזי, מה קרה? נו למה לא אומר קודם? זה לא מחלה. אני מבין. עכשיו בסדר, אנטולי איתך. לקופאית הכי יפה בסופר. נו, רמזי, ככה, ספר, מה אתה מרגיש לאסתי? אני לא בדיוק יודע. נו, מנסה, נו מה, אתה נמשך אותה, אוהב אותה, נדלק אותה. זה קצת קשה לבטא את זה במילים. מנסה. אתה מכיר את זה שיש מחסור בכל הארץ בפתיתים קמח מלא, ואז אתה נכנס למחסן קשות, וממש בקצה מאחורי המלגזה, פתאום מתגלה קרטון פתיתים קמח מלא החלון שנשאר מפסח שעבר. אני לוקח משהו מאינטרנט. נראה לי התבלבלתם בקופה. זה הקופה שלי. נחמד. קולט? וואי, איזה השקעה. יש לי רק דבר אחד לומר לך, את הכי יפה באולם. שלך המעריץ הסודי. ממש סירנו דה ברג'רק, קלאסיקה. מעריץ אולי, סודי לא כל כך. אתה יודע, שגיאות בעברית, הריח של הקרעיים, הכתב המעודן. זה יכול להיות רק בן אדם אחד. בוקר. מרלין מנרו. איזה נתח יפה. כן. עסיסי. עסיסי מאוד. טעים גם? כוכבה. משה, חודש 9, מה עושה? אני אגיד לך מה עושה, או שמא אני אקרא לך המעריץ הסודי. תראה, כוכבה, יש טעות. אין טעות באבא. אבל זה לא אני כותב פתק. זה רמזי. אז רמזי דלוק עליי? שיהיה רמזי. תקלו עליי, כוכבה. אסתי. אסתי? אסתי. החדשה? כן. אני רק זה עוזר, כותב פתק. סליחה. אוקיי. כוכבה. אם לא מתאים אז תגיד, מה? אין מה לעשות. גברים פוחדים מנשים חזקות. אפילו בטבע. האריות, על מי ילכו? על הצבי המהיר, החזק עם הקריירה והדעתנות, או על הבמבי החדש הזה והחלשלוש שרק הגיע לסופר שאוהב שירים של עידן רייכל? אוהבת? היא לא אוהבת. נו, מה לא? מה אתה לוקח עצות מאנטולי? יש לך בעיה רומנטית, תבוא לניסים. לא, זה בסדר, ניסים, באמת. תקשיב לי, רק טוב יצא לך מזה. אם אתה רוצה את אסתי באמת, אתה צריך להציל אותה. להציל ממה? מסכנות שאורבות בדרך. איזה סכנות טובות לאסתי? או, בדיוק פה אני נכנס לתמונה. נגיד זאת אסתי, בסדר? אוקיי. וזה אני. זה אני. עכשיו אני בא להציק לה קצת, אוקיי? אז אני בא אליה. מה שלומך חמודה? מה שלומך שובבה? היי והי. ואז מגיע האביר על הסוס הלבן. זורק אותי קיבינימט. זוכה בליבה של הנסיכה. תרגיל האביר זה תרגיל שהמצאתי עוד בתקופת ההוללות שלי בצבא, שהייתי חילוני מופקר.
תקופה שלא תחזור. וטוב שכך. תועבה. איך קראו לפייפאית הזאת? – 20 שנה אני קצב, ולא ראיתי נתח כמוך. דיברת אליי? את רואה פה עוד נתח בסביבה? יש לי חצי שעה הפסקה. אולי נלך למקפיא ונתחמם קצת? מה זה? רמזי, אבל לא כואב. לא, רמזי! נעמי? תגיד לי, ניסי, מה זה הדיבור הענק הזה? ככה מדברים לאישה? נעמי, לא, אבל זה כואב, זה היד החותכת. נעמי! דיר באלק, אתה מדבר אליה עוד פעם ככה, אני חותכת לך את הכבד עושה ממנו בולונז. רמזי! רמזי! אני רציתי להתערב כפי שתכננו. פשוט נעמי, עובדת המחסן המסורה, הקדימה אותי. נעמי בהחלט גאווה למשפחת הבוצ'ה. איזה משפחה? בוצ'ה. זה שם משפחתה של נעמי. רשום לי נעמי לוי פה. בטח מבעלה. נעמי הכיבה לך? לא, מה פתאום. סתם עשיתי כאילו, שרמזי ציינו עוד יותר גיבור אפילו. מגמת תיאטרון הייתי, 3 שנים. אז למה שקית הקפואה על היד? זה שחקן טוטלי. גם אחרי ההצגה חשוב לי לשמור על הדמות של זה שכואב לו. יש חדש עם מלכת שבא? לא ממש. אני פשוט חושב שאני הולך לדבר איתה בכנות. שתף אותה ברגשותיי. יפה. רעיון מצוין. אם אתה רוצה שתצחק לך בפנים. מה דיביל, רמזי? מה כנות עכשיו? נשים לא רוצות כנות. נשים מחפשות סכנה. שקרים, bad guys, רק לא כנות. bad guy? מה, רואה פה מריה כנה בטבע? אישה מחפשת ג'יימס דין. גבר שיבוא ייקח אותה על האופנוע אל עבר האופק. ברגע שהיא משדרת מצוקה, אתה נוסע על הכלי ומראה לה מי הג'ון טרבולטה של הסופר הזה. אני לא בטוח. רמזי, אל תסריט אותי. פחות אני פשוט, אתה מבין? רמזי, נשבע לך שאם אתה לא נוסע, אני הולך לשירה ואומר לה שכבר 2 לא לקחת יום חופש. סע! דברי. תודה, נעמי. בכיף קסם. למה שתנקי לבד אם אני יכולה לעזור לך עם הכלי שלי? נעמי, מה זה צריך להיות? מה? אל תתממי לי. חתכת את רמזי. הוא היה בדרך לנקות הרסק ולאסוף את אסתי על הכלי שלו. נראה לך אסתי הייתה הולכת עם הסמרטוט הזה? מי סמרטוט? מי? היי, חברים. אני יודע שכולנו נסערים, אבל בואו נשכח שאנחנו משפחה אחת מלוכדת. תקשיב לי טוב, אתה בלול. אסתי עולה רק על כלים כבדים. היא לא שמה על הפימפה שלך. אז יש לי חדשות בשבילך, גברת. הכלי של רמזי לא סופר את הכלי שלך. באמת שאין צורך, ניסים. רוצה לבדוק? אני ורמזי, ראש בראש, כלי מול כלי? באמת שאין צורך. כל שעה, כל מקום. מי שמפסיד, לוותר על אסתי. סגור. הערב, 8. מעבר חטיפים. סליחה? ב8 אני לא יכול. אני בסגילת קופה. אז 8:30. ב8:30 אני בסגילת מחסן. אז 9. קרטוניה. אז תסיים עם הקרטוניה. איזה מצחיק כולה. הרי עבודה בקרטוניה לא מסתיימת לעולם. אוקיי, חברים. הקרב על אסתי מתחיל. אתה בטוח שזה רעיון טוב, ניסים? אתה רוצה אסתי או לא? אתה רוצה היא חושבת את הגבר. כן, בטח. שניכם מכירים את החוקים של תחרות הצ'יקן. אתם נוסעים בקו ישר, אחד אל עבר השני, הראשון שבורח מפסיד. הזוכה מקבל את אסתי. ברור? ברור. לא צריך לשאול את אסתי קודם? רמזי, אתה חייב להפסיק לשאול שאלות. ברור. קדימה, שכל אחד ייגש למקום שלו. תהיה בהצלחה, נעמי. אם מצליחה, באמת, כאילו, אם את נתקלת בבעיה או משהו, פשוט תנופפי ביד, אני עוזב הכל. סתום את הפה.
אוקיי. למקומות. למקומות. היכון. צא! משחק חוזר. טוב, לא, די, אני לא ממשיך. לאן אתה הולך, רמזי? אני לא משתתף בזה יותר, די. רמזי, בואי הנה, רמזי. אל תגיד לי רמזי. מה קורה? נמר לא מוותר, אתה רוצה אסתי או לא? יותר מכל דבר בעולם. נו! אבל די, חלאס עם השיטות שלכם האלה. תהיה אביר, תהיה בת גיא. תעשי דו-קרב מה אנחנו בימי ביניים. הגיע הזמן שאני אהיה נאמן לעצמי. שאני אשתף את אסתי ברגשות העזים שיש לי אליה. איך שסידרתי את החיתולים במחסן בצורה של לב. אני אוהב את התנועה העדינה שהיא מסתובבת את הקרטון של הביצים כדי לחפש את הברקוד. על איך הלב שלי התפוצץ שהשם שלי עלה בפעם הראשונה על שפתי הענוגות. רמזי? אסתי? זה הדבר הכי מקסים שאי פעם מישהו אמר עליי. אני מצטער אם התנהגתי מוזר השבוע. תרצי לצאת איתי לארוחת ערב? אני אזמין אותך לטוסט. אני אשמח. רוצה שוקולטה? לא בוכה כמו ילדה. זה הכל בזכותי. זה השיטה שלי הצליחה. ברור. תחזירי גם את זה רוורס. נו. מה נו? עם אסתי. זה, כן, היה ממש טוב, היה מדהים, באמת. צחקנו, ושוחחנו, והזמנו טוסט. אז חבר שלה בא, וגם הוא הזמין טוסט. מה חבר שלה? לא, כן, איזה פרט קטן שהיא שכחה לציין, מסתבר. כאילו, זה כל הדברים כאלה, לא? היא התנצלה, ואמרתי לה שלא קרה כלום. המשכנו לשוחח וצחקנו, ואז הם התחילו להתנשק. קצת יותר מדי אולי. ואז קמתי ושילמתי על כולנו, ואז הלכתי לתחנת האוטובוס. נסעתי לג'סר, להתכונן לעוד בוקר מופלא בשפע יששכר סטיף יבנה. חינוכי